נגמר בזה. שימו לב מה עושה ירו בלו, שלוקח את הכדור, מקבל את הכדור, סת אחרי החצי, ודוהר כל הדרך אל ה-4-0. טייב, קדוסי, 1-0, לבני יהודה, קדוסי עושה את זה פעם נוספת, קדוסי כובש את החמישית שלו, לבני יהודה. כדור פנימה עכשיו, תראו את הסיבוב המצוין הזה של תמרי, תמרי עדיין, ושאר! עומר תמרי! שניים וחצי צעדים מופיע זהבי, אם הוא פוגע במסגרת, בואו נראה. פוגע, וגם בפנים, שער של זהבי, בביתה מושלמת. הולכת מיכה לצד ימין. איזה גול! איזה גול של זהבי! הללויה! פשוט שער פצצה!